שלום חברים, היום שעת סיפור. היה לי מצב שהיה לי בחזה גידולים כאלה, ממש הייתי מרגיש גולות כאלה בפנים, בתוך החזה, וכשהייתי נוגע בזה זה היה כואב לי. אז אמרתי, מה בן אדם רגיל היה עושה? יאללה, לך תעשה ניתוח, תוציא את הגידולים האלה. אני אמרתי, לא, התהפך העולם, אני לא עושה ניתוח. ניתוח זה פעולה לא טבעית, אתם יודעים מתי עושים ניתוח? מתי שיש נמק. נמק זה אם נרכב היד או הרגל או איבר מסוים נרכב, הוא כבר לא חלק מהגוף, תחתוך אותו זה לא יכאב. ברגע שבאופן טבעי זה לא כואב לחתוך את המקום, אתה יכול לנתח אותו. הציפורן, אני חותך אותה כשהיא ארוכה מדי, לא כואב לי, אוקיי? במצבים שזה צריך לחתוך, במצבים שצריך לחתוך, זה לא כואב כשחותכים. אז אמרתי, אוקיי, אני לא הולך לעשות ניתוח, כן? מה שיהיה יהיה, לא אכפת לי. ובאמת, כעבור כמה שבועות, צד אחד עבר לי לגמרי, אני עכשיו נוגע פה, אני גם לא מרגיש את הגידול, אני גם לא מרגיש גאולה בפנים, וגם אני לא כואב לי, אוקיי? לא כואב לי. ובצד השני, קצת כואב לי עדיין, זה עוד לא עבר לגמרי, אבל אמרתי שאם אני אצליח להבריא מזה באופן טבעי, אתם יודעים, יש דבר כזה שנקרא מחלה אוטואמונית. מה זה מחלה אוטואמונית? שהגוף תוקף את עצמו. אם הוא מזהה תאים שהם לא תקנים או דברים כאלה בלורל או משהו כזה, הגוף תוקף את התאים האלה, מחסל אותם. זאת אומרת, הגוף יודע לעשות את הפעולה הזאת. אמרתי, אני אסמוך על הגוף, כמו שזה הגיע, שזה ילך. אז אמרתי שאני אתן לכם השראה, לתת לגוף לעשות את שלו, להקפיד על תזונה כמה שיותר קרוב לפירותנית, אוקיי? כמה שפחות מעובד, כמה שפחות מבושל, כמה שפחות מעורבב, אוקיי? שזה כמה שיותר קרוב לתזונה פירותנית. אני כיום אוכל פירות, אבל גם אוכל מבושל, תגידו שווית, אורז, תפוח אדמה, דברים כאלו, אבל כמה שפחות מעובד, אוקיי? אם הייתי יכול לאכול רק פירות, הייתי אוכל רק פירות, וגם בתזונה כזאת שאני אוכל גם קטניות ואוכל מבושל טבעוני. מה זה אוכל מבושל? כאילו תפוח אדמה, דברים כאלו, כמה שיותר קרוב למקור, כמה שפחות מעובד. גם בתזונה כזאת הסרטן הזה, הגידולים האלה עברו לי. אמרתי שאני אגיד לכם שזה אפשרי להבריא מסרטן ומגידולים כאלה מוזרים באופן טבעי, ולא צריך ללכת לניתוחים או לכימותרפיה או כל מיני שיבושים כאלה. עד כאן להיום, נתראה בפעם הבאה. יאללה ביי. דרך חיים ללמוד מהטבע. בערוץ הזמני שלנו אנחנו עוסקים בכל מיני תחומים מעניינים. נציג כאן תופעות טבע מאלפות, ונדבר כאן על ראיית עולם שמעניקה משמעות לחיים ותקווה לעתיד טוב יותר. נדבר על קבלה חושית, זוגיות, השקפת עולם, אלוהים, טבע, נפש, נשמה, עומק ושימת לב, מדריכים לחיים, ובינתיים גם טכנולוגיה מטורפת שנמצאת בשימוש כיום. למעשה נדבר כאן על כל מה שצריך לדעת בשביל ליצור עתיד טוב, משמעותי ומעניין יותר. אז אם גם אתם מעוניינים בתכנים מהסוג הזה, אתם מוזמנים להירשם לערוץ וללחוץ על הפעמון כדי לקבל עדכון על כל סרטון חדש שיעלה. דרך חיים ללמוד מהטבע, בעתיד טוב יותר. ופתחנו ביוטיוב גם ערוץ מהשפה האנגלית אם יותר נוח לכם.